ערב טוב לכולם, ותודה שאתם איתנו כאן באירוע מיוחד לכבוד שבוע הספר העברי שמתקיים כאן בבית הנשיא בשיתוף פעולה של בית אביחי. האירוע הזה הוא לא מובן מאליו. ככל שעוברות השנים הספרות והשירה העברית מקבלות פחות ופחות מקום, כמעט מגיעות לקרן זווית. אבל זכינו אנחנו אזרחי ישראל בנשיא שהוא איש ספר מובהק. אני מתכבד להזמין את כבוד נשיא המדינה מר יצחק הרצוג. בבקשה. אני מאוד שמח ומתרגש שיש פה שותפות עמוקה ויפהפייה עם בית אביחי. ואני רוצה להגיד תודה למשפחת ברנסטין, לגברת מם ברנסטין שהיא יושבת ראש קרן אביחי. אני מאוהב בשפה העברית. היא מביאה לי באמת ריגוש פנימי. אני אוהב את החושניות של השפה, את היופי של השפה, את המילים. המרחק בין חשיבותה של הספרות והשברה העברית המקורית מחד לבין ההכרה והתמיכה בהם בפועל הוא מרחק שהולך וגדל. אתגרים מורכבים מאוד להיות סופר עברי בימינו. ולכן אני מבקש להודות לכל מי שנמצא פה ולומר לכם אל תתייאשו. ואני רואה עצמי שליח שיודע שלא תהיה תרבות ישראלית ולא תהיה חברה ישראלית בלי נהר ספרות ושירה שזורם בליבה, והוא מקור מים חיים, תוסס וגואש ונועז. אורחים יקרים, מכובדיי כולם. זכות גדולה עבורי כמנהל בית אביחי להתארח כאן במשכן נשיאי מדינת ישראל, להעלות יחד את הספרות והשירה העברית על ראש שמחתנו. שבוע הספר העברי הוא חגיגה ישראלית גדולה. הדוכנים הפרוסים במרכזי הערים, התחושה המרגשת של דפדוף בספרים המודפסים, אבל לצד החגיגה צריך להודות ביושר. אנחנו בתקופה לא פשוטה עבור הספרות העברית. בית אביחי מגויס למשימה הזאת, וראה בספרות, בשירה העברית, את אבן הראשה של תרבותנו. אני שמח לספר שלצד האירועים והפרויקטים הקבועים שאנו עושים, נקיים החל מהשנה הבאה פסטיבל תוכן מרכזי לכבוד הספרות והשירה העברית. כל הדברים היפים באמת מתגלים בזמנם האיטי הבלתי מתחשב הפועם בקצבו של אני אקרא ודבר על שירו של המשורר והפרופסור לספרות עברית דן פגיס. כל יודעי הספר יקשר כמובן את שמו ערערת לסיפור המבול. פגיס ניצל מתיבה שנלכד בה במשך 6 שנים, בזמן המבול שבא על יהודי אירופה. ודאי ידע או שמע על כאלו שניצלו את מצוקת הרבים לספסר באמצעי המחיה הקשים להשגה, או שמא אף משתפי פעולה מסוגים שונים. רק משעה שתם המבול נתגלה לעיני כל מה שהיה נסתר מתחת למים הרבים. מתברר שדן פגיס לדעתי אינו מבקש מאיתנו לרחם על הדגים, על הספסרים. לא ולא. למה לא לכתוב רומן? וניסיתי, אבל קשה לי נורא. אז עכשיו אני מתנחמת בסיפור הקצר, והדמויות האלו בשוק והדמויות האלו במדינה, הן עושות לי בית, הן נוטלות לי מזור לכל חולי, הן מפארות לפעמים את בדידותי, הן מחבקות אותי כשאני צריכה, ואני חושבת שכתיבה זו שליחות, וזה מה שאני מנסה להעביר הלאה. פרופסור חיים באר, בבקשה. קהל נכבד, אנשי בית אביחי, הספרות העברית
היא היום הפרשן החשוב ביותר של התנ"ך. בזכות רחל, הספרות העברית, השירה העברית, הפכה להיות לפרשנית החתרנית, המעניינת, המרתקת של התנ"ך. איש ונבוא לו על ארץ רבה. אחות רחוקה על מיכל. אם אתם רוצים לראות את הפרשנות האדירה הזאת, תיקחו את שני הכרכים הנפלאים שעשתה מלכה שקד לנצח הנגנך. לא כותבים שירה במקום כזה. מה עכשיו מפטפט אדם את ניצחון הרוח על המטריה. זה מסתכם במבט, לראות ריסה שחורת רגל סובבת גופתו, הלוך ושוב בצבחות המקור. הן שמחת צועלים, הן עצבונות המת. שקט, רק רחש הקריסה של כיפת הקרח במערב גרינלנד. תודה רבה. אפשר להביא שיר שיש בו גם ידיעת כאב גדול, גם ידיעת אובדן, שנים גססה לעינינו, וגם נחמה, וגם אפילו בסוף שמחה. היכולת של השיר הזה לעשות את זה, כל זה ביחד, באמצעות האתר, שהוא כבר אתר קדוש בספרות העברית, הייתי אומרת, וגם בגלל שעל שפת ים הכנרת, ארמון רב תפארת, כל אחד והכנרת שלו, ואולי יש לכם תשובה עכשיו, מתי לראשונה רחצתם בכנרת, ואולי יש לכם גם תכנון על מתי תעשו את זה בפעם הבאה, בקיץ הקרב אלינו לטובה. תודה רבה. ומה לעשות בסוסים במאה ה-20 ובאיילות ובאבנים הגדולות שבערי ירושלים? חיים אומר מופלא ואחר, ואני חושב אבל ששמענו היום לפחות 5 תשובות טובות מה לעשות. למדוע נכתבים שירים ליריים במאה ה-20, ולמה דווקא בעברית, ולמה דווקא עכשיו. ואני רוצה להודות לכל מי שהיה פה, ולכל מי שהיה מעורב בערב הזה, ובפרט לדניאל אשד ולינון גוטל מבית הנשיא, ולקטי טריפונוב מבית אביחי, ולנשיא המדינה שפינה מזמנו העמוס מאוד להקדיש לשירה העברית. תודה רבה לכולכם, חג סוכות שמח.